נכון, עומד לבד. הוא גדול, נכון? הוא גדול. גדול שלי. אז אני אעשה את זה. תסובבי לו, לא, תסובבי לו שהוא ילך לבד. לא, לבד, אני רוצה שהוא יהיה לבד. סובבי לו, תעזבי. בוא נועם. בוא ממי, תתי. כל הכבוד. כל הכבוד ממי, אתה עושה תתי. כל הכבוד מתוק. תעשה תתי.